שלום, אנחנו הגענו לפינגווין קלאב, אלוף, כי אנחנו נשים אליי שלב אלוקלולרי. אחד מצוקה, עוד מצוקה, בוא נלך קצת לעשות חוקרות. תראה להם איך אתה עושה חוקרים, שלם, האלוף. נתתם לו בטופה. כולם לדעת שם זה היציאה. נכון. מישהו לא יבין אותי. כי אני גם עושה את הסרט. עם השלב לוק. מה את עושה? את יודעת להרזי. תודה, תעזבי רגע. זה דבר. חצי מצחיק, חצי לא מצחיק. ככה. אני הולכת למות. אמא שלך להיות. כמה את הפעלה הזאת. אם אני הולכת למות. די רחי. זה לא. לא, זוז. זה יוצא או לא. טוב, שלב. נתתם לו בטופה. מה זה לא? כן, כל הכבוד. הופה. וואו. בגדר קלפים. הכל נשפך. איפה יש לו? איפה? לא יודע מה. שלב, הנה מעבר. אם עבור סודי מעניין, מה יש פה? מה, לכי לעיניו ותוציא את זה. מה? תראי? איפה? איך? איפה קוץ? שלב, גיליתי משהו סודי. תלך אחורה. משהו סודי מעניין, מה זה? מעניין. תלך אחורה, שלב. אין מה לעשות, אחר צריך לעשות, ללכת. תלך לשים משימה אחרת. לא, עכשיו צריך ללמוד, לא ללמוד. אני יודעת מה זה עושה בכלל. אני יושבת בחדר, מבואי. על ברמה ללמה. תבואי תראי לי. שלם, אני חייבת לסדר לך. לא נורא. תראו איפה כל לך. תראו, הנה החדר הסודי. כאן זה החדר הסודי, רק מי שיש לו מסכה לעיניים יכול להיכנס. נכון, זה חדר סודי מאוד. אבל החדרים, יש פה עוד חדרים סודיים! שאני לא יודע עליהם. אתה לא יודע. קיבלת משהו חדש? אני מדברת כזה חדידה. תראה להם מה זה הדברים האלה פה. נגדו. אתה נגד מישהו. יודע. מישהו. אני הולך לנצח אותו כמובן. איפה הכיסוי של העיניים שלך? כאן לא רואים את זה. וואלה. תפוע עליך,
טפו עליך. טפו, טפו, טפו. חלה. חרה, אתה יודע? מי אתה? הלך עליי. אתה שחור? ואתה תמם. אתה הפינגווין השחור? כן. כן. ואני לא מאמין. אז אתה לו גם. אוקיי. אתה אתה תמלכה, קעקע, בטפל. יש. ניצח אותי, יו. עכשיו לא ניצח אותי, לא ניצח אותי, פי. הנה אח שלך. זה שעושה עומר שמח. אני לא מבין למה צריך לכתוב רק באנגלית את חרטי. אתה מלכה, קעקע, בטפל. זה החדר הסודי השני. יש עוד חדר אם אתה מיכל, זזה. אני לא. יש רק חלוקת טובה. תראו מה. תחזיק רגע ככה. אנחנו נצא להפסקה קצרה. את לא מחזיקה טוב, שמעת אותי? למי אכפת? וגמרנו!